חזרנו, אנחנו עכשיו בחלק 2. אני יודע. ופאק. אוקיי, נקס. דיזי. אוקיי, אתם מכסחים אותו. סטאפה ביץ'. וואי, פאקי. אבל פאקי אפשר להרוג אותו. אתה יודע שמך כסתה? איזה האקר הוא? מה? גם אתה הורדת את ההלמט והזה? כן, אתה אמרת להוריד, לא? לא, אני פשוט היה לי פרוטקשן IV. יש לך פרוטקשן IV? כן, אז הורדתי את שתי אלה. לי הם גם ככה מורידים, אז החזרתי. בוא לא נעשה צריך, יש לי 4 אנדר פה ולא השתמשתי בהם. למה בניתי כל כך הרבה סנואו? לא, full damage, שיט. מה נראה אותך? רגע, מה? אתה פוגע בי? I'm sorry, אני מנסה לפגוע בו. איזה אנדר דרגון פחדן? אני יודע, הוא תוקף את הליבה. הוא מחפש אנדר קריסטלס, הוא לא מוצא. תומר, הוא בא אליך, הוא שלך. הוא בא אליי! יש! יש לו 167 חיים, הצלחתי לראות כמה חיים יש לו 167 מתוך 200. אנדרמן הזדמן אליך. אתה יודע שאנחנו ננצח אותו בחיים. אנחנו ננצח. וואי, צלפתי בו, תוריד לו דיימון. אתה יודע שאסור לנו למות, ובינתיים אני לא במצב הכי טוב. מזל שיש לי גולדן אפל. יש לי 57. 57? 56. היית אמור לקבל רק חצי סטאק, אתה יודע. אתה אמרת סטאק, לא משנה. אז תוריד לך חצי סטאק מזה. טוב, הורדתי. אתה לא לוקח את זה אבל. איפה זה? כן, זה. יש לי רעיון. פאק, לקחת את זה. תוריד חצי סטאק, וואי. שנייה, אני מוריד. אני הורדתי. תעלים את זה. יש לי רעיון. תן לאנדרמנים להחזיק את זה. הם לא יכולים להחזיק את זה. לא אכפת לי. שיחזיקו את המוח שאין להם. איזה צליף! כמעט צליפה, אבל עדיין OP. וואו. הנה, עכשיו הוא בא אליך, הוא יורד. לא, עכשיו הוא יסתובב ויבוא אליי. אם היה לנו כנפיים שלו, היינו יכולים לעוף. היינו עופים אותו בשניות. אוקיי, עכשיו הוא בא. הוא לך אליו, הוא בא אליך. שלי. אתה לא, יש לו 111. פתאום זה נראה יותר מדי קל להרוג את האנדר דרגון. זה אמור להיות כאן. וואו, אולי נעשה גם חלק ג' נגד הווידר? לא נעשה. לא, זה כבר יהיה פרק אחר. כן. לא, אבל זה כאילו סדרה כזאת של להרוג בוסים. שיש בה רק 2 פרקים. בגאפ! או שאפשר לזמן את האירובריין. לא, האירובריין לא ננצח אותו. זה אין אופציה כזאת. יש. טוב, אז ננסה. נכון, עם הנקבק סליים הזה. כאילו זה יותר פקודה בקומט הזאת. הוא בא, איזה צליפה. יש לו 106 חיים. כשאני עושה עליו זום אני יכול לבדוק את החיים שלו. שלך. צריכתי להוריד לו טיפה. ב-1.9 לפעמים הוא עוצר איפשהו. זה הכי טוב? מה? זה טוב? הוא עוצר כאילו איפשהו לכמה שניות. ואז אתה יכול לפגוע בו עם אחרת. הברכתי אותו עם הקשת בטעות. איזה פגיעות. ששתינו. ואני מקווה שננצח אותו. בינתיים הוא לא הוריד לי, אני יודע מה הרבה. כן. כאילו הוא לא הוריד לי. אני תמיד כשאני תוקף, אני מפיל את הסורד שלי תוך כדי. מעצמן. וואי, אני עושה את זה מה שלי. וואי, אם לא היה לנו אינפיניטי, לא היינו שזה מצליחים.
אוקיי, חכה, אל תירה בו, אל תירה בו. לבדוק כמה חיים יש לו. אוקיי, הוא בא אליי. יואו, זה נראה מה זה פחדן. הווידר יותר מעניין. הווידר ייקח לנו רק פר אחד. מה? עכשיו הוא נזכר לצאת, שמת לב? נכון. איזה בראון. וואו, הוא הוריד לך טיפה חיים. כן. נכון? הוריד לנו המון. אני זוכר שדווקא הוא מעיף לך עם איזה קנוק בקסר שהוא פוגע לך. יש לו 45 חיים. וואי, זה כמו איירון גולם, זה יותר חדש מאיירון גולם. לא, איירון גולם יש רק 100. נו, זה כמו חצי חיים של... לא, יש לו 50. מה? יש לו 50 לבבות. יש לו 100 חצאי לב. צפה יש! הקיל שלי, נכון? מה, הקיל שלי? אתה שמת את העין שפה. הרגתי, ג'י. זו, זה האקספי שלי, לך מפה. היית מת, וואלה. Give me the money, Minecraft. וואו, יש לי יותר מדי. איזה לבל אתה? כמה אתה באיזה לבל? 44. 50. טוב, יאללה. יש לך בלוקים? סוף סוף הפעם כן יש שם משהו ששווה לצאת אליו. לא, חכה. אוקיי, חכה. אנדר דרגון, הביצה. בוא נשיג אותה, תהיה על קרדיט. אני אהיה על קרדיט. לא, אתה לא צריך להיות על קרדיט. לא משיגים את הנה, נכון. לא משיגים את על קרדיט. תחזור מה לסורווייבר. הנה. זוז, די. אני יודע. אתה לא יודע אבל. אני יודע, שמים... אני יודע, אצבע. נו, ידעתי שתעשה את זה. עכשיו אני הולך לקבל אותה. קיבלתי! מניאק! די. אני שם אותה, די, תן לי. רגע, קודם כל צריך לחזור לעולם שלנו. די, נו. איך אנחנו עושים את זה? די, נו, אבל אני גם צריך בלוקים. וואי, איזה סרחי. אתה יודע, זה דווקא די טוב שאנחנו בונים פאמקין. אתה יודע למה? כי זה שם הערוץ שלך. לא, אבל כנס! וואי, אני מעביר את זה. הבנתי. איפה אתה? ואתה יכול לתת לי את הביצה? האינטרמין הזדמן איתנו וגם האקספי על הדרך. טוב, ג'י. אוקיי, רגע, אני רק אעשה תומר, כי זה תומר. אני הייתי לידך. באמת נובר? אז תן את הביצת טנדר דרגון. למה שמת את האצבע? שים לב איך אני משיג אותה. סתם יומו. איפה היא? פאק, היא הזדמנה לבך? איזה טוב! You know can מימיש. שלשלתי אותך? כמה חיים שלך? אין לי המון. סף הביץ', מה are you? איזה האקר? What the fuck? הנה אותה. איזה האקר, כמה אתה מוריד במכה, מה החלב שלך פושטת? האמת. מי שלך? מה, בשארנס על ברייקינג ופאוור וי? טוב, בוא נגמור את הפרק. אוקיי, רק אני אוריד אותך עוד. כמה זמן צילמנו? מה? כמה זמן צילמנו? עשינו חלק ב' אז... טוב, רק אני אוריד אותך. אנחנו לא שזה יקרה. צודק, זה לא יקרה. Yes way, it's yes. What the fuck, איזה נקבק. אוקיי, צריך להפסיק. טוב, יאללה. בוא נעשה שיפט וככה. כן, רק... בוא נעשה שיפט. הסאונד שלי!